זהו סרטון מספר 4, שבו אני מדגימה את שיטת היקי. אני מצלמת פה צילום מסך של העמוד שעוסק ב-Sight Words, מילים גלובליות באתר שלי. ואני רוצה קצת לדבר על הכרטיסיות הצהובות. אני מראה פה, הראיתי קודם את האות A. אז עכשיו, למשל המילה R. זאת מילה, הרבה פעמים אנחנו צריכים כבר להתחיל להרכיב משפטים, נגיד שמים תמונה של דמות עם עדיין אין את האותיות וכותבים, לא יודעת מה, the children, are, ומילה שכבר אפשר לקודד אותה, לפענח אותה מאותיות שהילד יודע, נגיד big, אם כבר לימדנו את B ו-I ו-G, ואני רוצה לכתוב the children are big. אם הילד ינסה לקרוא את זה ולימדתי אותו שהאות E למשל עושה את הצליל A, אז אולי הוא יקרא פה אירה, אם הוא ינסה את הצליל A, אולי הוא יגיד ארה. בכל מקרה, זאת מילה שהיא בלתי ניתנת לפענוח על פי חוקי הקריאה, ולכן היא בכרטיסייה צהובה, אנחנו נדגים אותה, נגיד את המילה הזאת, קוראים R, וככה יתווספו לו מאגר של מילים, למילות תמונה שלו, אני קוראת להם sight words, זה בעצם סמלים, זה תמונות, this, הוא הרי יודע ש-T עושה T ו-H בכלל עושה H, ועדיין לא למדנו בכלל את ה-blend, את הצירוף the, שזה T ו-H. בכל מקרה, מאיפה שלא נסתכל על זה, זאת מילה מאוד קשה לפענוח, לקריאה. פה, אם אנחנו נגיד on, יש כאן איזשהו הבדל בצליל, מבין איך שהילד למד. פה הייתה לנו איזושהי מילה גלובלית שהיינו צריכים friends, בגלל איזשהו סיפור שלקחתי ממקור אחר, והיא הייתה קצת קשה והכנסנו אותה לכרטיסייה צהובה. היה לנו R, חשוב גם לראות את צורות השלילה, aren't, בלי עדיין לדבר על זה הרבה, פשוט לכתוב את זה ולזכור את זה גלובלי. היה איזשהו שלב שבו בית הספר, הייתי חייבת להתחבר עם בית ספר, על אף שהילד לא היה במקום, אבל עדיין לימדו שם כל מיני שאלות, WH questions, הכנתי איזושהי כרטיסייה עם שתי מילות שאלה, ובעצם זה גם מאוד מבלבל, כי בעצם צריך להגיד פה where ולא what, כמו שרואים פה את האות H השנייה. do, הרי למדנו שהאות O עושה את הצליל כמו ב-open, O, אז מה נגיד do, מה נגיד da, יש פה בעיה, צריך להגיד do. אחת המילים הכי חשובות, da, כמו שהיה לנו את a לפני כל שם עצם, גם זאת מילה שבשלב הזה לא יודעים עדיין לקרוא אותה על פי חוקי הקריאה, והיא באמת מילה שצריכה כרטיסייה צהובה. פה למשל לנו את שם הגוף היא. בעצם אנחנו לא אומרים ובפעם הראשונה הכי טבעי שתלמיד יגיד היינו צריכים היא. כמובן שהייתי צריכה גם את is, כמו שיש לנו the children are big, אז אני יכולה להגיד he is big, I am big, ולכן הכנסתי פה גם את המילים האלה is ו-isn't, משום שזה שלב שבו לימדו אותו בבית הספר את הפועל to be, am is are, וצורת השלילה וצורת הקיצור, והייתי חייבת איכשהו גם לחבר אותו למקום שבו הוא נמצא בבית ספר. אני בשלב הזה אניח את הכרטיסיות הצהובות בצד. דיברתי קודם על sight words, מילים גלובליות, ובהקשר הזה סגרנו את נושא הכרטיסיות הצהובות. אני אולי אעבור עוד קצת על הכרטיסיות הוורודות. במקרה שלנו אלה למשל חוקי קריאה שהילד צבר אצלי. אני רגע אניח ל-Y כי עוד לא הראיתי אותה. מה זה אומר הדבר הזה? מקום ריק פלוס S. זה בעצם חוק שעוזר לנו לזכור שמשתמשים ב-S בסוף מילה כדי להראות רבים. ופה שמנו מילים שכבר הילד ידע לפענח, פין וטין, בוא תהפוך אותם לרבים, על פי החוק. מה החוק אומר? בבקשה, בוא תהפוך את הכרטיס ותראה. להוסיף S בסוף מילה. מאוד יפה, כי גם רואים פה את הכתב של הילד ולא רק את הכתב שלי, מה שעושה את הכרטיסייה לכרטיסייה שהיא לגמרי שלו. בהמשך הייתי צריכה להראות ש-S בסוף מילה זה לפעמים גם שייכות. יש לנו כאן את הצ'ופצ'יק S המפורסם. אני אוהבת להראות אותו ביחד עם המילה של, זה מבחינתי עוגן לזיכרון, כי אם לוקחים את השל ומנסים לכתוב אותו, אני אדגים את זה רגע עם האצבע, אני בעצם כותבת שין
ומחברת אותה ללמד. זה בעצם מאוד דומה לסרטוט שרואים פה, צ'ופצ'יק אס, אם חושבים על זה בעברית. וכאן יש לנו במקרה, היה לנו פה את פטריק מבובספוג, ולפטריק היה כוכב, ורשמנו את החוק, ש-S, משתמשים ב-S בסוף מילה כדי להראות שייכות, ומה שייך לפטריק? הכוכב, ואז פטריקס סטאר, וכך בעצם עשינו דוגמאות, גם עם שם הילד והכוכב שלו. זה ככה פחות או יותר, אני רק מראה, בהמשך אני אדבר גם על שתי כרטיסיות הנותרות. אני חוזרת, מה יש לנו פה? בואו נראה. הנה עוד בלנד, במקרה הזה יש לנו כאן shirt. זאת מילה שהילד בחר. כשילד מגיע עם מילה משלו והיא טובה ומתאימה לצליל, אני כמובן קופצת עליה בזרועות פתוחות. זה שלב הרבה יותר מתקדם שבו לימדנו את הצירוף הזה האות R היא מאוד נשלטת על ידי הכיוון שבה הלשון מתגלגלת בתוך הפה, כל פעם ההגייה שלה היא שונה, במקרה הזה היא עושה וזה באמת, רואים את זה כמו במילה girl ו-bird, ובאותו שיעור הצבע הירוק היה הקידוד שבחרתי, ופשוט היו לנו כל מיני מילים מתוך טקסטים וצבענו בירוק את הצליל עד שזה נכנס לזיכרון, והשארנו 2 לדוגמה בצד האחורי של הכרטיס. הנה פלאפל, עוד מילה שהיא קוגנייט, וזאת כמובן האות F. בגלל הבלבול שלה עם T וההחלפה שלה, אנחנו רואים שיש פה מקל סבא, זה הזכיר לו את זה, הוא אמר את זה, זה משהו שהתחבר ורשמנו את זה בצד, כי באותו שלב היו המון החלפות בין ה-F ל-T, והיה לי חשוב להבדיל אותה. אני קודם דילגתי על הכרטיס של הבלנד EA שעושה צליל E, כמובן שאם למשל היינו ממלאים פה גם את הצד התחתון של הכרטיסייה, היה לנו כאן למשל מילה כמו bear או head, שבתוכה יש צליל E, וזה בעצם בלנד שעושה 2 צלילים, ה-E וה-A. הנה יש לנו כאן dinosaur, דינוזאוור. הילד לפעמים יאמר את המילה כמו שהוא רגיל להגות אותה ולשמוע אותה בעברית, במיוחד בקוגנייטס. אני אחזור אחריו בלי להעיר לו. בסופו של דבר זה מתעגן בזיכרון. יש לנו כאן את האות D, גם היא עם ההיפוכיות שלה עם B, שזה סיפור לא פשוט. אני מראה אותה גם עם הצ'ופצ'יק הקטן כדי להבדיל אותה מהאות D. כאן למשל למדנו את הצירוף the, וגם פה רואים שיש צבעים, משום שכשעבדנו על הצירוף הזה, אז לקחנו מילים והגענו לחוקיות באופן שכל פעם ששמענו את הצליל th, כמו במילה 3, אז צבענו אותו בצבע ורוד, וכל פעם ששמענו d, כמו במילה d, או mother וכולי, אז צבענו בצבע אחר, עד שהילד הגיע לחוקיות, ואז בעצם ציירנו עוגנים בתוך הכרטיסייה. יש לנו פה ג'יפ, שהוא אמנם הדפיס, אבל אני התעקשתי שהוא יצבע, וזה משום שחשוב לי שהיד תעבוד, והקשר יד, עין, מוח יתקבע. יש לנו כאן את J, שכמובן לפעמים מופיעה ללא הנקודה. חשוב מאוד לספר את הסיפור של איך שפעם בבתי הדפוס הייתה איזושהי נקודה קטנה שהדפיסה, ובשלב מסוים היה קשה לעבוד עם המכונות, אז פשוט זרקו אותה, כי היא מאוד הפריעה. כאן יש לנו כרטיסייה של האות S. ילד שלא לומד בהיקי למשל, בחיים לא ידע או לא יסבירו לו באופן ברור של האות S, יש גם את הצליל Z. אז סנייק זה נחש, סנייקס, הצליל S, אבל כש-S בסוף מילה ברבים, היא עושה לפעמים את הצליל Z, כמו eggs, boys. ילד שלומד בהיקי נחשף גם לצליל הנוסף של האות S. כאן יש פופקורן, כמובן האות P. ופה בניגוד למנהגי, ועל אף שאני בדרך כלל מאוד מתנגדת, יש צליל צ', שהוא צליל שמלמדים אותו שוב, זה בלנד, והוא בדרך כלל מופיע בסוף מילה. במקרה הזה היה לנו פה וויץ', מכשפה, היה פה איזשהו טרנד של הפונט הזה, שהילד מאוד מאוד אוהב אותו, והוא מאוד התעקש גם לכתוב את המילה וויץ' עם הפונט הזה, של הכתב המאוד מיוחד הזה, אז זה היה ככה משהו יוצא דופן שהשארתי, גם משום שזה כבר מתחיל להיות בלנדים, שלב מאוד מתקדם בלמידה,
הצליל הוא בסוף המילה, ולא פותח אותה. מי זאת? הנה דוגמה לכרטיסייה של האות Y. תראו כמה מופעים יש לה. באמת אות מבלבלת. שוב, יש מורות שגם יכתבו אותה על הלוח כך או אחרת, ולכן אני מראה לו כמה מופעים. ופה יש לנו עוד דמות ששמה מתחיל ב-Y, מתוך הסדרה שאותו תלמיד אהב. אני תכף אדבר לגבי האות Y, ובהקשר הזה גם על הכרטיסיות הוורודות. אני לרגע עוברת לאות U. אני רוצה לראות איזה מורכבות הייתה פה. לאות U אני מלמדת 3 צלילים. תמיד מתחילים עם הקצר, umbrella. שלב יותר מאוחר, אני מלמדת גם שהאות עושה גם את הצליל של השם שלה, U, שקוראים לה U, היא לא רק עושה את הצליל הקצר כמו במילה umbrella או up, אלא היא עושה את הצליל U, כמו למשל במילה USB. אז פה ציירנו למשל את הסמל האוניברסלי של המילה USB, אפשר לשים פה דגל USA, United States, זה בסדר, כל דבר שהעיקר יתחיל בצליל U. וכאן אני מראה דוגמה למשהו שחרקתי בו ממנהגי, זה אפרופו היה לנו קודם את הכוכב ונוס. פה הילד מאוד רצה את הצליל U, לצורך הצליל U, הוא מאוד התעקש על אורנוס. הייתה לי פה בעיה כי אורנוס, אנחנו צריכים לשים אותו למעשה בצליל של USB, Uranus, אבל היה פה סיכוי נמוך שהוא יאמר את Uranus אי פעם, ורק רציתי לזכור פה את ה-U, ולא כל כך מצאנו מילה, והתפשרתי והשארנו את הסמל הזה של אורנוס, על אף שקצת התחרטתי על זה, ואני עדיין מתחרטת על זה, ולא בטוחה שהייתי צריכה לעשות זאת, אבל הצליל נחרט בזיכרון. דיברנו על דיברנו על ובעצם בזה אני מסכמת כמעט את רוב הכרטיסיות שלנו. אני חוזרת ל-Y לקינוח, האות Y, כאן יש לנו את יורי, עוד דמות מאותה הסדרה. מילים שלפעמים מסתיימות ה-Y בסוף מילה, לפעמים עושה צליל כמו E, כמו בבייבי. זה חוק מסוים, שפה גם כותבים אותו, הצליל Y בסוף מילה ארוכה, בדרך כלל נעשה על ידי האות Y. החוקים הם לפעמים קצת מסורבלים ונוקשים, אני בוחרת רק את אלה ומפשטת אותם, שהם הכי חשובים והכי קלים גם לניסוח, אבל לפעמים במילה קצרה, אותה אות שראינו הרגע, אותה Y נשמעת כמו fly, sky, לפני רגע ראינו אותה E, כמו baby. זאת בעצם המיוחדות של השיטה. אני מקווה שהצלחתי להבהיר באמצעות כל הכרטיסיות בהסבר שלי איך בעצם עובדת השיטה. דבר אחד חשוב שלא אמרתי, ואני אגיד אותו לסיכום, המטרה של הצד של הציור זה אך ורק אם הילד לא זוכר בשלב הראשון של כל שיעור, יש לנו, אמרנו תמיד, repetition, אנחנו תמיד חוזרים על עצמנו שוב ושוב ושוב, זה העיקרון הבסיסי בהוראה מתקנת. כשילד רואה את זה, הוא אמור בעצם לומר לי איזה צליל הוא שומע. הוא אמור לומר לי ד, וכשזה לא נשלף ולא יוצא מהזיכרון, כי זה עדיין לא יושב טוב, אז אני אומרת לילד, אוקיי, אז אפשר להפוך, נגיד מחכים כמה שניות, לא נשלף, הופכים, דינוזור, ד. כמובן שבכל שיעור מאחר ומצטברים מצטברות עוד ועוד כרטיסיות, אז יש עוד ועוד צלילים. את אלה שהילד לא שלט בהם, אנחנו נחזור עליהם שוב, נחזיר אותם לתחתית הערימה, הילד יצטרך לשחזר אותם שוב, לחזור עליהם שוב בבית. זה אומר גם לי להשתמש בכרטיסייה, באות הזאת, בצליל הזה עוד ועוד פעמים, כדי לעגן אותו בזיכרון.